לכבוד חג הפסח יצאנו לגלות את סוד היין הישראלי ביקבים המובילים של ישראל. פסח זה החג בשוק היין, אנחנו מייצרים גם מיץ ענבים, אז בכלל ובכלל. סוד היין הישראלי מתחיל כמובן מהבסיס, מהענבים. יש לנו חקלאים מדהימים במדינת ישראל, מדינה שלא קל להיות בחקלאי. אנחנו בוצרים את כל מנת הענבים השנתית, הענבים מגיעים לפה, אנחנו מפיקים את המיץ, את הנוזל, ומפה מתחיל התהליך של הצסת הפרי והפיכת המיץ ליין, ותהליך של התיישנות, חוויות העץ, בבניית היין, הכנת היין, בסופו של דבר מגיעים לרגע השיא, למוצר המוגמר שנכנס לבקבוק. מפה אנחנו משווקים לכל רחבי הארץ והעולם. באמת זה מאוד מעניין, יש המון המון עדויות לתעשיית יין עתיקה באזור גוש עציון, אפילו כאן מאחורי היקף יש לנו גת עתיקה. יהודים שחיו כאן לפני 2000 שנה בגוש עציון ייצרו כמויות מאוד מאוד גדולות של יין. יש עדויות של יין של חרסים שמצאים ברומא שכתוב עליהם יין מארץ יהודה. יהודים שחיו כאן לפני 2000 שנה ייצאו למרכז העולם העתיק ברומא יין. היום אנחנו רק מחדשים. יין ישראלי זה כמו לשאול מה זה ישראלי. לישראלים יש אופי. ככה ליין ישראלי.